ואיתנו על הקו עקיבא ביגמן, ראש תחקירים ערוץ 14, ראש תחקירים של ערוץ 14. שלום, שלום, טוב, רצינו לדבר איתך על כל הנושא המינויים של תמר זנדברג. איפה נתחיל? השרה תמר זנדברג. בוא נתחיל בכותרת, זה נראה לי מתחבר לשיחה הקודמת שלכם, שמעתי רק את הסוף. כל הנושאים האלה של מנהל תקין ושל נהלים וכללים, כל הדברים האלה, מתברר בשנה האחרונה שזה הכל המשך הפוליטיקה באמצעים אחרים. כלומר, כשהימין שולט, אז פתאום יש לנו מיליון עקבות ובעיות משפטיות ומניעות ודברים, וכשהשמאל עולה לשלטון, הדברים האלה מתעיידים כלא היו. עכשיו תראו, הדוגמה האחרונה זה מה שאני פרסמתי השבוע של המינויים של תמר זנדברג ברשות הטבע והגנים. מה זה למי שלא ראה? אז אני אתן בקצרה את הסיפור. תראו, תמר זנדברג, השרה להגנת הסביבה, תחת אחריותה זו רשות הטבע והגנים, והיא ממנה בזמן האחרון מספר רב של מינויים להנהלת הרשות. נתחיל ביושב ראש הרשות, שהמועמד שהיא מקדמת זה יוסי ביילין, לשעבר יושב ראש מרץ, מפלגה שלה, שתמך בה בבחירות האחרונות ממש. כלומר, יש כאן זיקה פוליטית מובהקת ביותר, שאז אפילו כבר כתבו בעיתון הארץ, ועד כדי כך... אפילו להם זה הפריע, אתה אומר. בדיוק. שהיא מינתה אותו לתפקיד בעצם... הוא צריך להיות יושב ראש הרשות. הוא מחליף את שאול גולדשטיין? לא, גולדשטיין היה מנכ"ל, אותו כבר החליפו במישהי אחרת. הוא יושב ראש הרשות, שבעצם הוא יושב ראש הרשות הוא האיש החזק. הוא זה ש... המנכ"ל כפוף ליושב ראש הרשות, בוא נגיד כך. זה ככה זה עובד. ביילין, אני פרסמתי את העמדות שלו בנושאים שרלוונטיים לעבודת הרשות, מעבר לכל העניין הפוליטי, שכל מה שמעבר לקו הירוק, ברור לגמרי שביילין לא ישמח להשקיע עוד דברים, אני יודע מה, ברודיון או בגן לאומי עיר דוד או במקומות כאלה, בטח שלא לקדם הכרה במקומות כמו סוסיה או אתר בשילו. אתם יודעים, ומעבר לזה, יש לו, הרשות אחראית גם על נושא של החזה שמורות טבע, יושבים בכל ועדות התכנון, נציגים של הרשות. בוא נעשה רק סדר בנקודה הזאת. לגבי הרשות... בדברים האלה זה מאוד ברור לאן הוא ייקח את הרשות. להקיף את האתרים הקיימים, לציין גם את ה... בטח יהיה את הנרטיב הפלסטיני וכל מיני... זהו, צריך לומר לגבי הרשות... ובתוך הקו הירוק, ביילין הוא נגד הקצאת קרקעות להתיישבות יהודית בלבד, כולל אדמות קרקעל. הוא תמך בהכרה ביישובים הבדואים הלא חוקיים, וכן הלאה וכן הלאה. ובנושא הסביבתי בכלל הוא שמאל קיצוני מאוד, פיתוח בר קיימא, כל הנושאים הירוקים, אז הוא ייקח את הרשות מבחינת אג'נדה למקום מאוד מאוד רדיקלי בכל החזיתות. לפני שאתה ממשיך, אני חייב להעיר פה נקודה. רשות הטבע והגנים, גם במונחים של שמירת טבע וגם במונחים של תיירות, היא גוף שלילי. כל מקום שהיא נוגעת בו, היא הורסת אותו, מגבילה את חירות המטיילים ובונה כל מיני מתקנים שלא צריך לבנות רק כדי שתוכל להצדיק את הבודקה בכניסה. מה שעשה שאול גולדשטיין במקום שנקרא אין כימיה, ופשוט שם שם בודקה ללא שום הצדקה, הטיפול שלהם ברדיון הוא מחריב, שיצאו מיהודה ושומרון וכמה שיותר מהר. על הדבר הזה אני מברך את יוסי ביילין שיוציא את רט"ג מיהודה ושומרון. קדימה, בוא נמשיך הלאה. מה עוד היה שם? איזה עוד מינויים? מה שקורה זה שיש מינויים לדירקטוריון. בדירקטוריון אני אראה לך פשוט את ההבדל בין המינויים של הליכוד למינויים של מרץ. הליכוד קידם מינוי של אדם בשם דוקטור יחיאל שבי, הוא ארכיאולוג, יש לו דוקטורט, הוא היה בשירות הציבורי עשרות שנים בכל מיני תפקידים, הוא מרצה באוניברסיטה. זאת אומרת, מבחינת כל הסטטוס המקצועי, הוא עומד בכל הכללים. הוא הליכוד קידם אותו, כנראה שיש גם זהות בעמדות. אותו, המינוי שלו שעבר כבר את כל הסינונים וכל ההליכים וכל הניגודי עניינים וכל הדברים האלה, את המינוי שלו תמר זנדברג ביטלה כמעט ביום הראשון במשרד, בחודש הראשון, והחליפה אותו. אנחנו ממש קוראים לסוף הרעיון, אז עוד שמות, זה מה שאנחנו רוצים. אז במקומו היא מקדמת מינוי של יונתן מזרחי, שהוא הקים את ארגון עמק שווה. זה ארגון שמאל קיצוני בתחום הארכיאולוגיה, שהוא מתנגד לחפירות בעיר דוד, למנהרות הכותל, כל האופרציות ביהודה ושומרון של ארגון שעוסק בסילוף ההיסטוריה של ארץ ישראל. הוא טוען שזה ארכיאולוגיה פלסטינית ולא יהודית בעצם, זה מורשת שלהם. מקסים, זה מינתה אותו. ואדם נוסף שהיא מכניסה זה מי שהייתה היועצת המשפטית של עמותת במקום, שזה ארגון של מתכננים לזכויות אדם, שזה שוב אותו דבר בתחומי התכנון, הרבה הכרה ביישובי הבדואים, התיישבות ערבית וכן הלאה. זאת אומרת, העניין המרכזי זה שהימין שהוא רצה לקדם בן אדם, הוא הביא בן אדם שהוא איש מקצוע, בראש ובראשונה. תמר זנדברג מקדמת אקטיביסטים פוליטיים, שזה שם אותך בעולם אחר לגמרי. הם לא עומדים באותו קנה מידה בכלל מבחינה מקצועית.
מה מקפצה? מאוד מאוד ברורות, הם באים מארגונים אקטיביסטיים. עמק שווה שלא אתה מזרחי, אתה מספר רב של פעמים נגד הרשות על החפירות בעיר דוד. והיא עכשיו ניתה אותו ל... והוא עכשיו יהיה חבר דירקטוריון. ותגיד, אי שם בלי מילה אחרונה לגבי זה בעלה או בן זוגה? אורי זקאי. אורי זקאי, ומה הסיפור של המילה? אמנם זה לא חשיפה שלך, אבל... זה לא חשיפה, אבל זה כבר נראה לי מינוי שכבר כמה חודשים טובים. אבל בוא למי שלא מכיר, בוא תגיד כמה מילים על זה. גם, לדעתי הוא התמנה ליושב ראש מרכז הרצל, נכון? מרכז מורשת הרצל בארץ. כן, פשוט לא יבוא, בוא תספר לנו קצת על אודותיו, כמה הוא דומה להרצל, כמה הוא ממשיך את מורשת הרצל. אורי זקאי הוא איש מרץ מובהק, הוא היה, אני לא יודע מה הטייטל המדויק, אבל הוא עמד בראש חברים של שלום עכשיו בארצות הברית, אם אני לא טועה, במשך שנים ארוכות. זאת אומרת, זה שמאל קיצוני ברור, הוא לא מזכיר את עמדותיו, זה אמר לזכותו. הוא גם מגיע הרבה פעמים לשידורים בערוצי ימין ומתווכח עליהם, זאת אומרת, הוא אדם, בוא נגיד מבחינת ההתנהגות האישית שלו, הוא אדם הגון, אבל הוא שמאל קיצוני מובן. גם מהשוליים הפוליטיים לא צריך לעמוד בראש... מהשוליים הפוליטיים לגמרי, וזה מינוי פוליטי מובן. ארגון מונחתי של... של מרץ. עכשיו, אתה יודע, מרץ קיבלה את המינוי הזה במסגרת כל הקומבינות הפוליטיות, יש הרי המון מינויים לכל מיני גופים. אבל למנות את בן זוגה של יורם מפלגה, זה דבר ש... הוא חריג, בוא נגיד ככה, אני בטוח שאם זה היה קורה אצל הליכוד, היינו שומעים כל זעקה בדיוק על הדברים האלה. טוב, תשמע, אני חייב להגיד שאני... אשתו של מיקי זוהר הייתה נכנסת לאיזשהו תפקיד, או משהו כזה. אני מרוצה מההתפתחויות ברשות... בעלה של מירי רגב, כן? אני חייב להגיד שאני מרוצה מההתפתחויות ברשות הטבע והגנים, זה ארגון רע שצריך לשלול את הלגיטימציה, והפוליטיזציה המופקרת שלו הולכת בדיוק בכיוון הזה, כשנחזור... בסדר, אתה לניניסט, אתה רוצה שיהיה יותר גרוע, כי אז אחר כך הוא לא יהיה יותר טוב. כן, טוב, אנחנו חייבים לסיים. תודה רבה, ודרך אגב, התוכנית התחקירים שלך ושל אריאל סגל כל יום בערוץ 14, באיזה שעה? בהחלט. זה בתשע ורבע, אבל באמת יש שינויים בלוח השידורים, אני מציע לכל הצופים המאזינים. כרגע תשע ורבע, ולדעתי זה... שבוע הבא זה הולך להשתנות. אוקיי, אז לעקוב, ובאמת תוכנית מצוינת שקוראים לה הדוח של אריאל סגל, ואני ממליץ לכולם לצפות. תחקירים משובחים.